אז מה עושה החכם? יש לו שתי אפשרויות, או לבחור בדמיונות, או לבחור במציאות. אם הוא איש אמת, הוא צריך ללכת על מה שיותר בטוח, והוא צריך לברוח מהספק. אם בן אדם עומד לפני מערה, והוא אוהב ככה לשוטט בערים ובמערות, ופתאום אחד ניגש ואומר לו, תיזהר, נדמה לי שראיתי נחש שנכנס למערה. הוא ייכנס או לא ייכנס? לא ייכנס. פתאום באים שניים ואומרים, לא, זה סתם, זה ליצן. כולם אומר שנחשים נכנסים, הוא לא רוצה שיכנסו. הוא ייכנס או לא ייכנס? הוא ייכנס? אתה סומך על השתיים האלה מול האחד? יש נחש. אם הוא צודק, אתה אכלת אותה, אין יותר מקום לטעות. אם הם עכשיו, מה מחייב אותך להיכנס? משהו מחייב אותך להיכנס? אז למה להיכנס אם יש ספק? יש לך כוס שתייה. אני אומר לך שאני סובר שירעילו אותך. תיזהר, אל תשתה. באים 10 אנשים אומרים לך, עזב אותך בחייד, מי מרעיל פה? מה קרה לך? מה זה השטויות האלה? בחיים לא הרעילו פה. תשתה או לא תשתה? למה? אבל יש רק 10% חשש, 90% שלא יקרה לך כלום. אתה שותה? אתה לא לוקח ספק. על חיים לא לוקחים ספק. אז איך בן אדם לוקח 0 סיכוי של דמיונות מול 100% עובדות ומניח את זה מול זה? זה הגיוני? שואל עוד שאלה. אחרי זה תגידו מה שאתם רוצים. נגיד שאתה אומר, אני כופר. באמת אתה כזה, אני כופר, לא מאמין, עזוב אותי שטויות, אני רק שומע דת, מקבל את הסייף. לא, לא יכול לשמוע, עזוב. ואני אומר לך שאני מאמין. אז יש שתי דרכים. או שאתה צודק ב-100%, או שאני צודק ב-100%. נכון? אני טוען שיש הישארות הנפש ויש חיים לאחר המוות ויש שכר ועונש. ככה אני טוען על פי התורה שקיבלתי מהקדוש ברוך הוא בהר סיני. מעבר לזה יש לי הוכחות שיש הישארות הנפש וכו'. שמעתי. שמעתי. אז זה מה שאתה אומר ואני אגיד לך שאני חולק עליך. אני טוען ש-100% אצלי, והוא זכותו לטעון ש-100% אצלו. מה? מה פתאום? על עצמי אני אומר. על עצמי אמרתי. אני טוען ש-100% אני צודק, והוא יכול לטעון שהוא 100% צודק. כל אחד יכול לטעון מה שהוא רוצה. יש שתי אפשרויות. או שיש המשך עולם הבא, או שאין עולם הבא. תודה. תודה. בטח, זה ברור. מההתחלה ידעתי שאתה צודק. עכשיו מה קורה? אם אני צודק ב-100% ואתה צודק ב-100%, זה בלתי אפשרי. כי רק אחד משנינו יצדק. אז כרגע, מה הסיכוי של שנינו ביחס לאמת האבסולוטית? האמת האבסולוטית היא 100%. אנחנו טוענים עליה כל אחד שאצלו 100%. אז הסיכוי כרגע 50-50 שווה בשווה. אנחנו כבר מסכימים. אתה בצד שלי, כן. תן לו לשתות שם משהו. עכשיו, תקשיב. תקשיב בתוק, אתה, הלו, תשים לב אליי. עכשיו, אם אתה צודק ב-100%, כשאתה תמות לשיטתך, לאן אתה הולך? לאבדון, כי אין המשך, אין שכר ואין עונש, נכון? אם אני צודק, אז לאן אני הולך? לגן עדן או לגיהנום, נכון? אם אני עשיתי מה שצריך לפי אמונתי, אז אני אלך לגן עדן. אם לא עשיתי, אני אלך לגיהנום, נכון? לכן אני עושה מה שאני עושה. אז עכשיו אני רוצה לבדוק. אם אתה צודק ב-100% שלך, אז ה-100% שלך הוא גם לגביי. אז אם אתה צודק, אתה הולך לאבדון, ואם אני אפטר מהעולם, גם אני אלך לאבדון, כי אתה צודק, אתה הצודק היחידי,
אתה קלעת בול, 100% צדקת, אין כלום, שנינו נלך לאבדון, נכון? אם אני צודק, זה גם אפשרות. אם אני צודק, לאן אני הולך? אני הולך לגן עדן. ולאן אתה הולך? אתה הולך לגיהנום. למה? כי אתה לא האמנת, אתה היית אפיקורוס. אז עכשיו נעשה סיכום. אם אתה צודק, לאן אתה הולך? לאבדון. ואם אתה לא צודק, לאן אתה הולך? לגיהנום. בכל מקרה, הלך עליך. אבל אם אני צודק, יש לי 50% סיכוי להיות בגן העדן. עכשיו, 0 סיכוי מול 50% סיכוי, אין סיכוי יותר טוב מזה בעולם. אז איך אפשר לא להסתכן אפילו, אם לא היה עובדות, אם לא היה הוכחות, לא מעמד הר סיני, לא תורה, לא ניסים, לא נבואות, לא שום דבר אם לא היה. אם היינו צריכים לבחור בין שתי דרכים, אחת חסרת סיכוי ואחת בעלת סיכוי, ודאי שהיינו בוחרים בסיכוי. עכשיו ברור או לא ברור מה כדאי? אז מי חושב עכשיו שכדאי להאמין שיש בורא לעולם שנתן תורה ליהודים עם עובדות, שירים את היד בבקשה, מי שחושב, גבוה בבקשה לא להתבייש. תודה רבה, תודה רבה, תודה רבה, רק רגע, תודה רבה, רק רגע, רק רגע. מי עדיין חושב שצריך לתלות שאנחנו באנו מטעון מתנדנת שם אי שם? מי חושב? או הנה יש לנו אחד ברוך השם, נציג האור, ברוך השם, יש לנו אחד, ברוך השם. אז עכשיו אנחנו רואים שברוך השם 99% מקריית ים היושבים פה וסביבותיה הגיעו למסקנה מהירה, הגיונית, רציונלית, ולא לפי משאלות לב. זה לא קל לחזור בתשובה, חבר'ה. זה צריך בבוקר להניח תפילין של 50 גרם על היד. זה לא צחוק. וגם צריך לשים תלית, שזה ממש משקל יתר, אבל זה פחות מלסחוב את כל העם, את הסבתא והסבתות ואת כולם עליי. זה רק תלית, חבר'ה. אז זאת אומרת, זה עדיין משתלם. ושבת לשמור, זה פשוט לנוח ולשתות ולאכול ולשיר וללכת לבית הכנסת ומקהלה ולפגוש חבר'ה ועל הכיפק. ומה הבעיה? מה לא טוב? שבת חברתית, סוף סוף אפשר להיות עם כל המשפחה, עם ידידים, חברים, ולקבוע שנעשה שבת ביחד ולא ניסע אחד לשני, ונוכל לנוח ולא יעשן ונשתעל וכל מיני דברים, וחדשות וצרות ומלחמות והמדיניג'אד וזה, די חלס, די, די, ניפחתם לנו את המוח, תן רגע לשבת יום אחד לחשוב מי אני בכלל. איזה כיף. כל שבוע חג, כל שבוע מנוחה, כל שבוע עם כל הג'מעה. איזה כיף. מה לא טוב ביהדות? כיף עולם. ומקבלים שכר בעולם הזה, ועוד מחכה לנו הרבה שכר לעולם הבא, כי אנחנו נחיה לנצח.